חמים מהמחבת, שניצלים טעימים, קריספים וטירוף, בקלי קלות גם אתם יכולים להכין, נסו ותהנו בתיאבון. אז כך, חתכתי שני פרפרים, אתם עושים לפי המנות שאתם רוצים, ככה לנתחים כאלה, ממש שניצל. ביצה אחת, אני שמה טיפה של מים לפתוח אותה, משהו כמו כף. שמתי ככף של מים, ככה לקשקשק, טיפה של מלח, משהו כמו רבע כפית, פלפל שחור, לבן, גרוס, משקשקים היטב. עכשיו אני לוקחת עוד צלחת, ובצלחת הזו אני שמה קמח מצה. עכשיו אני מוסיפה פטרוזיליה קצוצה. זה ייתן טעם טוב. מי שלא רוצה פטרוזיליה יכול לוותר. אני חושבת שכדאי, זה עושה ככה משהו שהוא יותר טעים. לערבב. עכשיו זה פשוט מאוד. אני לוקחת נתח, טובלת אותו תחילה בביצה. היטב, לצפות היטב. ולאחר מכן בפירורי לחם שלנו. מי שרוצה יכול לשים גם פפריקה קצת בפירורי לחם. היטב. זהו. אני שמה בצלחת עד הטיגון. אז שוב, ביצה, פירורי, זה לא פירורי לחם, סליחה, זה פירורי מצות. זהו, ככה מכינים ומסיימים. אחר כך אנחנו מחממים מחבת עם שמן. מחממת מחבת, המחבת כבר חמימה, שמן קנולה או מה שיש לכם שמותר, חמניות, ואת השניצלים שלנו שהכנו קודם ישר לתוך השמן החם, שהשמן יהיה חם כדי שזה יספוג פחות שמן וגם שיהיה לנו טעים בצורה הזו. זה משהו כמו 2-3 דקות מכל צד, ועוד מעט אנחנו נהפוך. כשאני ככה מתגנת צד אחד, אני הופכת לצד השני, תראו איזה יופי, ככה זהוב ויפה. אז כך לתגן משני הצדדים, עוד מעט אני אהפוך גם את אלה. חמים מהמחבת, שניצלים טעימים, קריספים וטירוף, בקלי קלות גם אתם יכולים להכין, נסו ותהנו בתיאבון.